חבר'ה, הורדתי אפליקציה. איך אני מוחקת? טוב. תתעלמו. קדימה חבר'ה. בוא נמצא צבע. אוגעה. יאללה. יש לנו. טוב. קדימה. לא. קדימה. היא גדול. וואו. קדימה. מה אני עושה? טוב. טוב. חיילת הורי מגידיש שקמו חולצה הלילה והגיע הביתה, אנחנו גם קיבלנו את הקלטת של שלוש הנשים שמוחזקות בעזה, וכמו שאמרנו בפתח הדברים, ירון, מדובר באיזה מין תהליך מאוד מאוד בעייתי של לוחמה פסיכולוגית, שאנחנו צריכים באמת המון קור רוח והמון סבלנות כדי לדעת להתמודד. ולמרות שזה צפוי, אתה שוב רואה, ואני קטן. אני רוצה להזכיר עוד במשפט אחד. מתנהל כל הזמן, לצד כל הפעילות הזו, מסע ומתן. בצל האש הזו מתנהל מסע ומתן. ישראל, אני מוכרח לקחת אותך על הארגון שהיית בו את מרבית שנותיך. טוב. שבק עושה עבודה יוצאת מן הכלל. וואה. היה לו קשר, באמת, בהתחלה, אבל הוא התעשת והוא מביא תוצאות. הנה, החיילת הזאת היא תוצאה עליונה במעלה. לא, אתה יכול לשמע, כל הפגיעות המקורות באישים, הצבעות, הכירו. השבק, אני באמת אראה לך, נפגש, אני נפגש איתם, אני מבקר אותם. גדול. אולי אני נמצא משופד, אבל לא אכפתי להיות נמצא משופד. אני מצדיע להם בארבע. משתים שפתיים. ואני מבטיח לך עוד את האירועים האלה. טוב, זה הסרטון איתי, ייי! אז אוקיי. וואה. טוב. אני רוצה צל... טוב, אז נסתיר את כל הטעויות, הבנתי. כן. בואו נראה לכם איך זה... זה אוקיי עכשיו על צבא. חשבתי אפשר להזכיר את זה, אבל זה לא נראה טוב. על פי פרסומים בארצות הברית, יש גורם ישראלי בכיר שנמצא בקטאר,
שמנהל שם איזשהו סיג וסיח. ולכן הדברים הללו הם בתנועה כל הזמן. סיפור של המהלך הקרקעי מאוד מאוד משפיע, וככל שהלחץ יגבר, יש לו סיכוי להשפיע יותר. אוהד. אתה יודע, עוד אדם, שלך. וואה. כמה פעולה כזו יכולה לסייע במסע מתן לחפר? ככה דבר כזה קטן, שפתאום עולה כאפשרות, כי זו אפשרות מוחשית, זה מזיז משהו בעולם של החברים. בין היתר עומק השבר שחווינו את 3.5 שבועות זה הפער כל כך גדול בין מה ששבק הצליח לייצר ברצועת עזה, העיוורון הזה ברצועת עזה, לפן מה שקורה ביהודה ושומרון. ביהודה ושומרון זה פשוט דבר שהוא לא יאומן. האמן לי, הבעיה שפשוט ביהודה ושומרון הוא שקוף לחלוטין. השבק יודע הכל, יודע מה אוכל לארוחת בוקר. זו נקודת המוצא של כל איש ג'יהאד איסלאמי וכו'. אין דבר כזה מתפשוט בגדה. קדימה. שבוע, שבועיים, שלושה, ישים את זה, ולכן פה עומק השבר הכי גדול. וואו. כל העולם... בוא נראה. ברצועת עזה. הכי שלנו ברצועת עזה, מה? איי! שלהלוואי וישוחררו כולם, ועדיין השב"כ מגיע לדבר הזה, ואין ספק שזה בעיות יכולות מופלאות. רק אספר לך בהזדמנות הזו שבמהלך המאזינות בערב, אנחנו עושים כתבה יחד עם ישראל, על באמת על המידע שמגיע תוך כדי תנועתם. אולי ישנה את הפרופיל? יהיה זה עצה מושלם. ונכנסים, מספקים, לחקירות. וכאן קצת לקחת בזמן אמת מידע שמסייע גם מבנק המטרון. אני רוצה לשאול אותך ירון לגבי הפעולה הזאת של שפעת. וואו. שמביאה בסוף את הניצעה של התמונה הנקלה הזאת שאנחנו מכירים על המסך של החיילת הזאת. חורים מגידיש שוב כמוני משפחתה. גם לשבק אני מניח שיש כוח אדם. אוקיי, חבר'ה. לא. אוקיי, יאללה. קודם כל קשב לערבי ישראל. קשב, שיחות הרתעה, עזרה, תנועה אסלאמית פלג צפון, שם בצד. השקט הזה הוא לא סתם, למרות שערבי ישראל ברובם מגלים אחריות, והרבה מאוד שקט ושותפים פועל. לגבי איו"ש, 1,070 עצורים עד תחילת הלחימה. יאללה. 600, 700 כבר בעצם, 700 פעילי חמאס. עצורים בשביל צהל ושבק עושים מבצעים הלילה חוסרות. לשמחתי הרבה חבלי חמאס במ"פ ג'נין, היה שם סיפורים של הרבה מאוד מטענים על הדרך, פעילות מאוד מאוד מסיבית וגדולה. לצד כל זה, יש הסתת קשב שצריכים לדבר עליה כל הזמן, של פעילי חמאס שעושים פיגועים כנגד ערבים שלא עשו שום דבר מעבר לזה של פלסטינים. יש פלסטיני ירוק ביער רחלין, יש 10 פיגועים של הצתת רכבים באזור חווארה, אזור יצהר. חווארה זה אזור שיש בו מספר מצומצם קיצוני שעושים דברים, ושב"כ עושה שיחות הרתעה, שיחות עם רבנים ומנהיגי יישוב אחראיים כדי להרגיע את העניין הזה. חייבים לעצור את זה. אגב, ביידן, טוב חבר'ה, בואו נמשיך. אני רוצה אומברה. או, לשמש אין מסכת פנים. אני מתאר לעצמי שמצד אחד זה מעורר תקווה, מצד שני הדאגה לא פוסקת יותר. כן, כן, רואי היום את התמונה של התמונה הזאת, ראינו לפני זה תמונות אחרות מאותו שחור, והם חוששות את השחור, ופתאום יראו את עשרה ילדים קטנים, שעבוד את עבודו טרוריסט והחמאס ואומר את הבית. אנחנו רוצים לשחרר מחר את אותם עשרה ילדים, ואנחנו רק מבקשים הפסקת אש של 4 ימים, אנחנו מבקשים להזרים ציוד. וואו, יש לי אחד. קדימה. זה באמת נראה כמו שיער, אני סתם בודקת. לא מעניין אותנו, עם כל הכבוד, יש לנו, קודם כל אנחנו צריכים להכניע את החמאס,
ותוך כדי זה אנחנו גם נדלת את המסור מתן. הם מאוד חושבים לזה. ישראל, איך מתמודדים עם תיאור כמו שמנחם תיאר? משפיל שפתיים, פשוט גדול. מה שישפר את עשרת הילדים האלה, מה שיחזיר לנו את הביטחון, מה שייתן לנו את האפשרות לחיות פה בצורה סבירה, ואני אומר לך יותר מזה, מה שגם יכריע בצפון, בעתיד לבוא, זה היכולת שלנו לספוג, היכולת שלנו להיות נחושים, והיכולת שלנו להתמיד למטרה שקבענו. זה כואב, זה נורא, לא רוצה להתחלף עם אף אחד שצריך לקבל את ההחלטה הזו, ולא עם אף אחד מהמשפחות. אבל אני אומר לך, בעיקר כך, נשיג את התוצאה שאנחנו מפרסים אותה, שגם חזרת החטופים. תגיד לי, מה אתם אומרים על הפנים? אם לא, אם אתם הייתם לידי, זה היה נראה יותר יפה. אוי, איזה מצחיק כאן. שבעה באוקטובר, היא עמדה אז חצי שנה לפני השחרור שלה. אה. עם אמא שלה, ב-6:36 בשבת בבוקר. אוי, לא, זה לא חכם. אוקיי. דיברתי עם האבא והאמא, פנו אליי דרך המעסיק שלהם, המעסיק של האבא, היו עובדי עצות, דיברתי עם האבא, רק דיברתי עם האמא, המשפחה מדהימה, וזה, לא ידעתי את כל הסיפור הזה, זה היה פשוט מרגש, זה סגירת מעגל. אני יודע לעצמי שההורים אין מאושרים מהם, ואני ספק, אני רוצה לחזור, ניר. טוב, חבר'ה. תראו, יאללה בואו נצבע את הגומייה. חמוד, יש לי. וואה. ואני עכשיו איפה כולם עושים את התמונות היפות האלה. אבל אני לא זברה עם אקורדיון, כאילו הפסים. יאה! בסדר חבר'ה, בוא נעשה לק, מושלמי. טוב, בואו פשוט נגמור עם זה פשוט. תראו חבר'ה, זה אומברה, כמו בשיער האמיתי שלי. הנה, שנייה אחת, אני אראה אותו. בטח לא רואים כי זה חושך, אבל באמת בסוף יש לי אומברה. רגע שזה מוש. אני שוקלת אם לעשות את פסים אומברה. יאללה. צריכה פשוט לחשוב ואז נאמר יש לי, יש לי. טנדם! מה אתם אומרים? אוקיי חבר'ה, בסדר, בואו נמשיך כאן קצת כאן. זה אומברה, אומברה מתפשט על רוב המקומות. מי אוהב? טוב גבות. אנחנו מקווים שזה יקרה לכם, אפילו במעט. במקרה של נפילת מילים ומפגעים, העברת מילה מדויק למגן דוד אדום,
מי אוהב? יאללה. תתעלמו. בסדר. הבנתי שזה אצל. נסתיר את כל הפדיחות. מי אוהב את זה? אהבתם? זה יצא ממש יפה, אני השקעתי מאוד. וואי, צלעים, איזה מצחיקה אני. אוף, איזה עוד הצבע אהוב עליי. טוב, רגע. טוב חבר'ה, ביי, אוהבת אתכם. תראו אותי מחליפה פרופיל.